יאללה, רבי ראשון. לא קרה כלום. טוב רבי, טוב, טוב רבי, מצוין הימין, מצוין, טוב מאוד, הלאה. טוב רבי. תפס את המסגרת, רב. Shut up!
לאמצע, רב. רב לאמצע. יופי ראשון! הלא, רבי! טוב רבי, הלא, חזק. ראשון לא קרה שום דבר, אתם המובילים בינתיים. לא להתייאש. הלאה רבי, תנועה רבי. טוב, טוב רבי, טוב, הלאה, טוב. הלאה רבי, בבקש. רבי. קדימה ראשון, קדימה, זה שלכם. דיבאק! יא! בוא איתו! קח לו, קח לו, כדור שלך! שמעון, שמעון. עם היד. עם היד, תראה את היד.
זה ריפוי בעיסוק, אתה יודע. שולה לי בטר! יפה מאוד! האור גדול! פנימה, פנימה, הרבה ברחוק. הרבה ברחוק. יופי, יופי ראשון, קדימה, קדימה, לרוץ על הכדור. יופי, שואל, טוב שואל. יופי, יופי, הכדור שלכם הוא שם. קח את זה רבי. יופי ראשון. הלאה רבי. לך ולך!